בוקר טוב לכם, לאלו שמצטרפים אלינו כעת, אנחנו שווים ומדווחים על החדשה המטלטלת של היום הזה. לאחר 20 שנים, עופר בדרשי, מנהל הקריאיטיב של מחלקת הפיתוח השיווקי בקשת, עזב שוב את תפקידו. אם כן, הידיעה הכתה בהלם את כל ראשי המשק, כולל אלו ממכאן אריקסון עם המוקסינים והניסן קשקאי. אפילו ראש הממשלה הותקן בזמן אמת בנוגע למהלך הדרמטי. כאן בחברת החדשות נמשיך ונעדכן אתכם ככל שהפרטים יתבהרו. בינתיים חוזרים אליכם, גלית ויואב. וואו, וואו, לא להאמין. בדרשי, כאילו את באה לעבודה בבוקר ופתאום דבר כזה כאילו... לא, זה בלתי נתפס. אנחנו מיד נדבר עם לירון שמם כדי לראות איך הרשת מגיבה לאירועים האלה, אבל זה יהיה אחר כך, כי בינתיים, לא, אני ממש אסף דמעות. אז חברים, הידיעה של היום הזה, עופר בדרשי, עוזבת קשת. מה תגידו? לא יודע מה איתכם, אבל אני, אישית, אני בשוק. אני אומר לך את האמת, חי, מזורזע. איי, אפשר... שסגרו את המדינה ונלך למה שהפסיקו למכור העיתונים, שהפסיקו לייצר חלב, סגור אותה, קח את המפתח של המדינה, סגור אותה, לך הביתה. הפאנל שלנו המום, חברים. קוטי מציע לסגור את המדינה, ושאלת השאלות היא כמובן, מה הוא יעשה עכשיו, סיוון? תשמעו, אני לא מודאגת, אני יודעת שהוא חתום על כל כך הרבה השקות וקריאייטיב ופרומואים וגם המון פילרים, אז חושבת שלא תהיה לו בעיה. שנייה, מה זה פילר? גם אתם לא יודעים מה זה פילר? צלמו את עצמכם לא יודעים מה זה פילר. עלו את התמונה למאקו ואולי תזכו בפרסים. שלום רב לכם, בראש המהדורה הערב, ביי ביי לקריאייטיב. עופר בדרשי עזב את בית קשת כדי לנסות להבין מה גרם לו לבצע את המהלך הזה, וגם כדי לשמוע מעט יותר על האיש, על הפנומן, לפני כעת לנשיא קשת, מר אלכס גלעדי. ערב טוב מאוד, אורן, אבל הערב הזה לא טוב. זה ערב קשה מאוד, בדרשי הולך מקשת. מהו הזיכרון הראשון שלך מעופר? אני הייתי בן 15, הוא כנראה היה בן שנה. זה היה בסינרמה, לפני מאות שנים, ב-1993. ממש לפני שעלינו לאוויר, בדרשי חיבר הכל יחד. אחרי שהכל נרטב בגשם, והוא בעצמו ייבש קבל אחרי קבל אחרי קבל. 5 בחודש עלינו להבין. תודה רבה, אלכס. הערב האנשים, איש, שהוא ללא ספק חתיכת איש, והנה 5 דברים שלא ידעתם עליו. הוא נולד בשני בספטמבר 1971, הוא מעשן ווינסטון אדום קופסה רכה. אחד מחברי הילדות שלו, הוא מוזיקאי רע מוכיח, הוא הפך לקלט כששם המשפחה שימש כרנינג גג בתוכניות של ערוץ ביפ. הוא זה שמצא את האוטו מוזיקלי המפורסם שליווה את שידורי רצח רבין. ונשאלת השאלה, איך אדם מצליח למצוא אות מוזיקלי שהופך לחלק כל כך אינטגרלי מההוויה הישראלית? הערב בעובדה, סיפורו של עופר בדרשי, אימפריית קריאייטיב של איש אחד שאלמלא קלטת, שנפלה על ראשו במקרה, יכול להיות שאותם ימי שידור היסטוריים היו מלווים בנעימה של ריקוד הציפורים. כמובן שנזמין לכאן גם את אריק הניג שטוען לקרדיט על התגלית. עוד דקה נשוב ובינתיים. עוד כותרות. ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר השבוע ש... סליחה רגע. סליחה. לא רק אתם הופתעתם, גם הרשת לא מפסיקה לרעוש עם הודעת הפרישה המפתיעה של עופר בדרשי. MC אבי ניר מצייץ היום, יום עצוב. מישהו יכול להזמין לימונית לאולפן? והנה עוד כמה סרטונים של שוב גולשים ברחבי הארץ וישראל. שימו לב. Yes, I swear.
Cry banana. And I owe it all to you. Bye bye, Alfred. בדרשי, זה עצוב. שהוא עוזב? לא, שאנשים פינו זמן באמצע היום עבודה שלהם כדי לצלם את השטות הזאת לקדרשי. בדרשי. אה, whatever. אני דווקא חושב שאפשר לעשות מנוח לפורמט, מה אתה אומר, אבי? כן, יש לו איזו איכות כזאת מסתורית, בינלאומית. היא ממש מסתורית, אז קשה למצוא אותה, אבל אפשר למכור אותו, לא? מה, למה אתה כזה שלילי, אבי? מה? תחשוב, בדרשי שף. מי רוצה להיות בדרשיונר? אם אתה חכם יותר מופי בדרשי. בדרשי עם צהובים. בדרשי קורא לך. אחד נגד בדרשי. מה זה הבדרשטויות האלה? יצאת בדרשי. רמזור עם בדרשי בתור רמזור אמיתי. בדרשי נהדרת. אפשר בדרשי. מוכרת עצמו. משפחת בדרשי. לא יודע, אני אומר לך, הבחור הזה שלילי. כן, הוא לא הגיע רחוק. לא, הוא לא בדרשי. תודה.